יכולות להתלקח בעת קיום ההפגנה. השופטים בסופו של דבר מדברים הרבה על החשיבות של קיום הפגנה גם בעת הזו של מלחמה. זה לא פריבילגיה, הם אומרים, ובסופו של דבר העמדה הזו מתקבלת ומובילה לפשרה. מי שמארגן כאמור את ההפגנה הזו זו חדש ביחד עם ארגונים נוספים. אין גם העותרים המרכזיים, אבל ביחד איתם עוד שלושה עותרים. יהודים אגב, ביניהם גם יעקב גודו, אביו של תום, זכרו לברכה, שנרצח בכיסופים ב-7 באוקטובר. תודה רבה לך, חן ביאר. אתה הולך, יוסף? אני אבדוק את השעה, ואני בהחלט מתכוון ללכת ולעמוד מנגד. ואני רוצה להגיד לך רק דבר אחד. מ-7 לאוקטובר ושלושה שבועות קדימה, זה היה מתקיים? שואל אותך, באמת. לא. לא. זה הרפיון שאני מדבר עליו. דרך אגב, האיומים עליי חזרו. מ-7 לאוקטובר ושלושה, ארבעה שבועות קדימה, לא קיבלתי איום אחד. איום אחד. למה? כי ממשטרת ישראל... קיצוניים בחברה הערבית. לא קיבלתי איום אחד משום שמשטרת ישראל פעלה בצורה הכי נכונה שיש, ובית המשפט גם גיבה. עכשיו פתאום אין יותר גיבוי. אנחנו באמצע מלחמה. יש לנו חיילים יהודים וערבים שנלחמים בעזה למען הביטחון שלנו והחופש שלנו. והמטומטמים האלו הולכים ומגינים ויוצאים להפגנה כנגד ישראל ונגד המחבלים האלו. ואני אגיד לך יותר מזה. אני היה לעימות עם מזכ"ל חד"ש. שאלתי אותו, חמאס זה ארגון טרור? הוא סירב לקרוא להם ארגון טרור. איפה אנחנו? אז עד ששוב לא נשנה את תפיסת העולם הארורה הזו, אנחנו לא נצליח לנצח במלחמות שלנו, נקודה. וזה מתחיל פה מהבית. וואללהי, מתחיל למאס. אורי, מה אתה אומר? אני קודם כל אפתח במילים מה חדש. אבל הדבר הזה, מה אני אומר? אני אומר שבמדינה דמוקרטית צריך לאפשר הפגנות, וצדקה המשטרה, אין שום סיכוי שבגץ היה אומר שגם בשלב הזה כרגע אפשר לבוא ולומר שאי אפשר להגן עליהם וכולי. זה מעצבן, אנחנו לא צריכים לקבל את הדעות שלהם, אנחנו צריכים אבל לאפשר להם לשמוע את זה כל עוד אגב, הם לא אומרים שום דבר שהוא מתקרב לגבולות הסתה, או שהוא מתקרב לגבולות של פגיעה במדינה. יש לך מסגל, מפלגה שלא מוכן להודות שחמאס הוא ארגון טרור, ואתה אומר לצריך לעשות להם. אגב, זה בדיוק החולשה שאני מדבר עליה. זה למה אין לנו הרתעה. זה מה משחקנו. בלבנון, חזבאללה מקים לך מאהל בשטח שלך, ואנחנו לא עושים שום דבר. בדרום, מחבלי חמאס מגיעים לך על הגדר, ואנחנו לא עושים להם שום דבר. דרך אגב, אחד החברים... אני לא מצליח לצור את הקשר בין זה לבין הפגנה. תכף אני אגיד, בטח שיש קשר. אחד החברים שלי משרת באיוש, והוא היה בחברון. אומר לי, בשבועיים הראשונים, היו הפרות סדר בחברון. סליחו לי שאני אומר את זה ככה. הורידי את מורכיים. לא שמעו כלום. היה סדר. סדר. עכשיו, כשאתה אומר לי, אני לא רואה קשר ביניהם. כאן בישראל יש לך קיצוניים שפוגעים בי, ופוגעים בקול השפוי, שהוא שקט ומפוחד. ואחר כך מבקשים מאיתנו לצאת ולדבר בקול רם, ולעמוד לצד ישראל. אוקיי. אבל כל פעם אותם קיצוניים משתיקים אותנו ומפחידים תודה, אותנו. תודה יוסף. אתמול הותקפתי. זה לא בעצם. אתמול הותקפתי. למה? למה? כי מרשים לעצמם. טוב. מרשים לעצמם להפגיד את המלחמה אגב. תודה, תודה, כן. תודה יוסף. אם אני יכול לתת לחבר'ה להצעה, הייתי אומר, אם אתם רוצים לדבר למישהו בציבור הישראלי, תגנו חד משמעית, תפגינו מה שאתם רוצים, תגנו חד משמעית את השבעה באוקטובר. תודה. וקריאה להחזרת החטופים. תגנו את זה חד משמעית. לא מוכן לקרוא.